משהו. תגידי, זה וידאו סבתא חברי. עכשיו עושים את גומבוס, לא? סבתא עושה לגומבוס. מצוין, יופי. יחד עם זה יהיה משהו לבד הונגרי. אני לא רוצה ישי וגלעד, תגידו את דברכם לאומה. ישי. התחלנו במערכת מאסטר שף, גידלתי לכם את הפלאג העקום, אני מאשרת דבריו. אם את רוצה שאני ארבב את זה קצת? דבורה ויוני. אנחנו לא מתקציר. דרור, תזוז. דרור, גדלו לנו סיר! תסביר לנו, תזוז. יוני, כן, מה? אנחנו עבדנו להיות מחאה שאנחנו משלים חלבי בתוך בשרי, לנו זה כשר, אנחנו נהנה, זה בסדר. זה לא פייר, גנבו לנו את הסיר! דניאל ותמר. יאיר, מה דברך לאומה? יהודה ומיכל, בבקשה, ישי, תזוז הצידה, נשמע אתכם. אנחנו לא אומרים מה אנחנו מכינים. תהילה ודוידי, כן. אין לנו פה מה לעשות, תראי את השיטה שלך. אחינם, מה אתם עושים? אחינם. איפה יש לך בבית קומפייה אחת? שם, אולי בפינתי. רגע, לך תעשי. בשיער אתה עושה עם יאיר. מי אתה ישי? אתה מגילה? גפן. תמשיכי לעשות, גפן. גפן, תעשי עוד. תשימי את הידיים בזה, תעשי ביחד. אולי נחבר חפש לך אחר. ראותי. חדרנו. סתם, אני לוקח לי מדי זמן. נראה אותנו מהמסיק שלנו. אין זיתים. החלפנו את המנה בקורקום. קצת ערק. לא, יוחאי, זה חם. חם, יוחאי. בוא תראה, יוחאי. מה אפשר לשים שכבה כאילו מהי? שיהיה כאילו ניסוי לספק כזה. אפשר להגיד בזה לבן כאילו משהו? תשאל את זה למצלמה. אני שואל, האם בתחומים מקסים, סתם, קיצור, זה שאני לא רואה אותה, קיצור, איזה דבר אפשר כאילו לשים מעל חלת, כאילו שיהיה כאילו כמו משהו מופרם כזה, זה משהו יפה כזה. תראי במקפיד. תראי את זה, נורא, תני תפנית. דייבוש, איפה המצלמה שלך? צילמת את הילדים? צילמתי עם הפלאפון. צילמת אותם? תסתכל. אני כבר בשוק. בינתיים תכין את הדברים לך, אני אתחיל לעבוד עליהם. עשית אותה בצד?